אוקיי, מתחילים? טוב, אנחנו מוצאים כמה פעמים בתורה תופעה שהיא קצת ככה נראית מוזרה. בפרשת נוח כתוב, וימח את כל היקום אשר על פני האדמה, מאדם עד בהמה, עד רמש ועד עוף השמיים, וימחו מן הארץ. וישאר אח נוח ואשר איתו בתיבה. על המילה אח דורשים חז"ל, וזה רש"י מביא, גונח וכועדה מתורח הבהמות והחיות. אח, הוא גנח. הוא היה מותש אחרי השנה הזאת. היה לנו שם את נוח ואשתו, ושלושת בניו, ושלושת נשי בניו. סך הכל, 8 אנשים, והם היו צריכים לטפל בספארי שלם, שנה שלמה. זו הייתה עבודה מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. וזה דבר שהוא קצת תמוע, כן? יש רש"י מביא עוד דעה אחת על מה הוא גנח, שפעם אחת הוא איחר את המזונות של האריה, והאריה פגע בו, היה לו נשיכה. אבל הרמב"ן גם כן מאיר על זה. מה זה הדבר הזה? למה היה... כותב הרמב"ן, ידוע כי החיות רבות מאוד, ומהן גדולות מאוד, כפילים וחרימים וזולתם, והרמס הרומס על הארץ רב מאוד, גם מעוף השמיים מינים רבים, אין להם מספר, מלא חיות. וכמו שאמרו רבותינו, 120 מיני עופות טמאים יש במזרח, וכולם מין איה, הם רק לסוג שנקרא איה, זה 120 מינים. כמה עוד עופות חוץ מזה? ולעופות טהורים אין מספר. עופות הטהורים הרבה יותר מאשר העופות הטמאים. והנה, יצטרך להביא מכולם שיולידו כמותם, וכאשר תאסוף לכולם מאכל אשר יאכל לשנה תמימה, לא תאכיל אותם התיבה הזאת. כמה אוכל הוא היה צריך לסחוב, כמה טרחה הייתה שמה. ועל הפסוק, תביא אל התיבה לאחיות איתך, אומר הרמב"ן, ציווהו שיתעסק ויעזור אותם בכניסתם בתיבה, וישתדל בהם שיחיו כאשר ישתדל בנפשו. היה לו ציווי לדאוג לכל השנה שלמה. נוח היה איש צדיק, תמים היה בדורותיים, אפשר לדמיין אותו, איזה ראש ישיבה גדול, איזה בבא, כל אחד ידמיין אותו איך שהוא רוצה. לתת לאדם כזה גדול לטפל בחיות, לתת להם אוכל, ניקיון, ספונג'ה, מה זה? זה לא כל כך מסתדר לנו. וזה לא הפעם היחידה, מוצאים עוד דברים כאלה. אנחנו מוצאים על הספר במדבר, יש שם את הסדר של המסעות, ויש שם את הסדר, כל אחד מה לוקח, מה נושאים, נושאי המשכן. אז לאלעזר, אלעזר בן אהרון הכהן, גם הוא היה צריך לעשות דברים. ופקודת אלעזר בן אהרון הכהן, שמן המאור וקטור את הסמים, שמן המאור, זה מה שהגדירו, מה שהדליקו במנורה. וקטור את הסמים, ומנחת התמיד ושמן המשחה. אומר הרמב"ן, בבית הירושלמי, שהאלעזר, לא שהוא היה אחראי על זה, הוא היה נושא את זה, הוא היה סוחב את זה. כשהיו הולכים במסעות, הוא היה צריך להרים את זה. אומר הרמב"ן, כי הקטורת, שין סמכי מנה, 365 מנים היו בה. מנה לכל יום. ושמן המאור לשנה שלמה, רב מאוד, קוף פי ג' מלוגין. כן, תעשו חשבון שרביעית, רביעית זה רביעית הלוג. זה או 86 סמק, או 150 סמק, תכפילו, נגיד חזון איש 150 סמק, תכפילו את זה, זה רביעית הלוג. אז לוג, כמה זה? 600 סמק. זאת אומרת, זה היה פה, מדובר פה למעלה מ-100 ליטר. בתחילת שנה, כן, שמן המאור לשנה שלמה זה היה למעלה מ-100 ליטר. תוסיפו את ה-365 מנים ושמן המשרה. כל זה צריך לסחוב, ללכת לסחוב את זה ככה איתו. זקן הבן אדם, אלעזר בן אהרון הכהן, האדם צדיק. מה זה הסחיבות האלה? ומנחת התמיד, יש גם מנחות, מנחת התמיד. לא ידענו לכמה ימים ייסע ממנה. שמן המאור וקטורת זה לשנה. מנחת התמיד של כמה ימים הוא היה לוקח. בקיצור, בן אדם אחד נושא מסעות שלמים.
מה הוא שמש, מה הוא, מה, מה זה הדבר הזה? לא כך ברור. אבל כאן בעצם כתוב דבר, יסוד, שהוא יסוד מאוד מאוד גדול. יסוד שהוא מאוד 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 גדול. המדרש מביא על הפסוק, זה פסוק בקהלת, ויתרון ארץ בקולו, מלך לשדה נאבד. אומר המדרש, אפילו הוא מלך, והוא שליט מסוף העולם ועד סופו, מלך הכי גדול שבעולם, בסוף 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 הוא צריך קרקעות, והוא צריך לגדל שם כל מיני דברים. מכל המקצועות, מקצוע של חקלאות, זה מקצוע פחות, מקצוע פחות מכובד. אז אפילו מלך, כן, בסוף הוא צריך את ה... הוא צריך לאכול גם כן. הוא צריך לתת אוכל לעם שלו. אז המלך הכי גדול שבעולם, בסוף העיסוק שלו, המרכז העיסוק שלו זה בחקלאות. מלך לשדה נאבד. אם האדמות שלו יעשו פירות, יהיה בסדר, אם לא, הוא בבעיה. אז המלך, עם כל כמה שהוא גדול ועסוק בדברים חשובים וגדולים, בסוף הוא מתעסק בראש ובראשונה, בדברים הכי פשוטים. זאת אומרת, מה המדרש הוא בא להגיד? ששלמה המלך בקהלת כותב שמלך בשר ודם. הוא בא להגיד לנו שלמה המלך שהאדם הגדול שבגדולים, לא משנה מה, כמה הוא יהיה גדול, בסוף העיסוקים צריכים להיות בדברים הכי קטנים. אנחנו מוצאים את זה בגמרא, כן, אצל הרבה מקהילות ישראל אומרים במוצאי שבת פסוקים של ברכות, ואיתן לכו, אלוקים מטען השמיים, משמני הארץ, מביאים שם, ויש שם גם כן דברים שמחזל, וזה גמרא. אמר רבי יוחנן, כל מקום שאתה מוצא גבורתו של הקדוש ברוך הוא, אתה מוצא ענוות תנוזו. בסידור כתוב לא גבורתו, אלא גדולתו. אבל בגמרא כתוב גבורתו. איפה שאתה מוצא את הגדולה, את הגבורה של בורא עולם, תמיד ביחד יבוא גם כן הענווה שלו. דבר זה כתוב בתורה ושנוי בנביאים, ומשולש בכתובים. זה כתוב גם בתורה, גם בנביאים וגם בכתובים. בתורה כתוב כי השם אלוקיכם הוא אלוקי האלוקים ואדוני האדונים, הכל הגדול, הגיבור והנורא אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. ואחרי זה מיד מה כתוב? אחרי שאומרים כמה הוא גדול, עושה משפט יתום ואלמנה ואוהב גר לתת לו לחם ושמלה. כמה שבורא עולם הוא גדול, אבל מתעסק עד הדברים הקטנים, עד אחרון המסכנים, לתת לו מה שהוא צריך. שנוי בנביאים, דכתיב כה אמר, רם ונישא שוכן עד וקדוש בו, מרום וקדוש אשכון. כמה שבורא עולם הוא גדול, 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 רם ונישא. ועת דקה ושפל רוח, להחיות רוח שפלים ולהחיות לב נתקעים. בורא עולם, עד האדם הכי מסכן. פעם סיפר לי איזה אחד, שהיה איזה יהודי בבני ברק, שהוא אחרי השואה הוא לא היה בסדר, הוא היה שוגע קצת, קצת הרבה. והוא בטוח, היה בטוח שהוא שר מאוד יפה. ולפעמים הוא היה פוגש את החזון איש ברחוב, והיה אמר לו, בוא תשמע ניגון יפה. והוא היה שר, והחזון איש היה עומד, מקשיב לו, והיה עושה גם ככה, כאילו הוא רוקד, מבסוט מהשירה שלו. כנראה שהוא לא שר יפה. ועת דקה ושפל רוח, להחיות. להחיות רוח שפלים, להחיות לב נתקעים. אדם מסכן. משולש בכתובים, דכתיב, שירו לאלוקים זמרו שמו, סולו לרוכב בערבות, ערבות זה עולמות גבוהים. מה כתוב אחרי זה? אבי יתומים ודיין אלמנות, אלוהים במקום קודשו. זאת אומרת, כתוב כאן, כן, בכל פסוק שמוזכר שם דווקא הגדולה של בורא עולם, זה מצוין שזה מיד הולך עם הדבר הקטן, עד הדברים הכי קטנים. אצלנו אדם מכובד, אז אתה אומר, זה לא יפה שיעשה את זה, רק דברים גדולים, לא דברים קטנים. לא מכובד, זה לא יפה. אבל אצל בורא עולם וחזל לוחצים על זה. בתיבה, נוח, איש צדיק תמים היה בדורותיו, ואת האלוקים התהלך נוח. נו, אז מה המקצוע שלו? הוא היה מאכיל חיות בספארי. מנקה, מסדר. מה זה הצדיק הגדול? זה מה שאתה נותן לו לעשות? כן, דווקא זה. בורא עולם עושה את זה. צדיק גדול גם עושה את זה. אלעזר, אלעזר בן אהרון הכהן, היה כהן, הוא היה כהן הגדול אחרי אהרון הכהן. כן, סבל. סבל. אנחנו מוצאים את זה אצל יהושע בן נון. יהושע בן נון, משה רבנו חשב שהבנים שלו רואים להמשיך אותו. אנשים גדולים היו. הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, לא,
לא הבנים שלך. נוצר תאנה יאכל פרנה, פריה, יהושע, נער לא ימיש מתוך האוהל, הוא לא היה זז מהבית מדרש. מה הוא היה עושה שם? מסדר את הספסלים, מנקה, מסדר. שמש, הוא היה שמש בבית המדרש. בזה הוא זכה להיות המנהיג הבא אחרי משה רבינו. זאת אומרת אין דבר כזה ביהדות, גבהות, כלומר, גאווה. הכי גדול, הכי גבוה, הוא הכי נמוך. אצלנו בראש זה לא עובד ככה. זה נותנים למישהו פשוט, זה לא מתאים שהוא יעשה, זה נותנים למישהו, זה אדם גדול. ביהדות זה לא ככה. הכי גבוה, אם הוא נמצא הכי נמוך, זה הולך תמיד ביחד. הגמרא מסכת שבת אומרת, כן, על פרשת וירא. אמר רב יהודה אמר רב, גדולה הכנסת אורחים מהקבלת פני השכינה. להכניס אורחים זה יותר מאשר לדבר עם בורא עולם, קבלת פני השכינה. דכתיב, ויאמר, השם, על נא תעבור, אם נא מצאתי חן בעיניך, על נא תעבור מעל עבדיך. אברהם אבינו מקבל שלושה ערבים, ישמעאלים נדמו לו. הוא חשב שהם עובדי עבודה זרה. הוא מטפל בהם ומאכיל אותם, אבל זה היה באמצע שבורא עולם מדבר אליו, בא ומספר לו, כן, בא לבקר את החולה, ככה חז"ל אומר, ביום השלישי למילתו, זקן, חולה, בורא עולם בא לדבר איתו, מיוחד, בא לבקר אותו. הוא אומר לו, אם נא מצאתי חן בעיניך, אל נא תעבור מעל עבדיך, אמר לו, סליחה, רק רגע, אבל יש לי פה איזה שלושה ערבים, הגיעו, אני צריך לטפל בהם. אז לטפל באורחים, שיהיו עובדי עבודה זרה, שיהיו גויים, זה יותר מהקבלת פני השכינה. כי רואים שאברהם אבינו אומר לבורא עולם, חכה רגע, אני כבר תכף אשוב. אמר רבי אלעזר בו, ראה שלא כמידת הקדוש ברוך הוא מידת בשר ודם. מידת בשר ודם, אין קטן יכול לומר לגדול, אמתן עד שיבוא אצלך. כשאדם קטן נפגש עם אדם גדול, הוא לא יכול להגיד אדם גדול, חכה רגע, אני עוד רגע בא. אין דבר כזה. אבל אילו הקדוש ברוך הוא אמר לו חכה, והקדוש ברוך הוא חיכה לו. אז אברהם הוא האדם הגדול שבענקים, מטפל בשלושה ערבים שעברו בדרך. והקדוש ברוך הוא, שהוא הגדול שבגדולים, כשאברהם אבינו אומר לו, חכה רגע, אני... לא עושים דבר כזה, אתה לא אומר לאלוקים חכה. אלוקים אתה אומר לו, חכה, אין דבר כזה. כן. הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, לך תטפל בהם, אני מחכה. אני מחכה. הגמרא בקידושין מספרת, מעשה ברבי אליעזר ורבי יהושע ורבי צדוק. זה תנאים. רבי אליעזר זה רבי אליעזר בן הורקנוס, רבי אליעזר הגדול מה שנקרא. ורבי ישוע זה רבי ישוע בן חנניה. ורבי צדוק, כן, כולם מכירים את הגרוגרת דרבי צדוק. שרבן יוחנן בן זכאי ביקש מאספסיאנוס, הוא אמר לו כמה בקשות שהוא מבקש ממנו, אחת הבקשות הייתה זה, אני רוצה לרפא את רבי צדוק. קרוצה 40 שנה שלא יחרב את המקדש. אבל אדם היה כבר שקוף, לא ראו אותו מרוב שהוא היה אחרי צומות, של שנים צומות. אמר לו אספסיאנוס, תגיד לי, מי זה האיש הזה? מה עכשיו בדיוק? יש פה גורל של עם שלם, ואתה עכשיו מתעסק איתי מזה אדם אחד, יש לו רופא? אז אמר לו, אם היה עוד אחד כזה, אתה וכל העולם לא הייתם יכולים על ירושלים. אל תזלזל באיש הזה. זה רבי צדוק. שלושה צדיקים. שהיו מסובין בבית המשתה, בנו של רבן גמליאל. רבן גמליאל חיתן בן. זה היה חתונה. אז הגיעו הצדיקים האלה לחתונה. והיה רבן גמליאל עומד ומשקה עליהם. רבן גמליאל, הוא היה תנא, היה ראש הסנהדרין, והוא היה נשיא. נשיא זה כמו מקביל למלך. והוא מסדר להם, כמו מלצר. מה כבודו ישתה? מה כבודו יאכל? הוא מביא להם. נתן הכוס לרבי אליעזר ולא נטלו. הוא בא הביא כוס לרבי אליעזר, רבי אליעזר לא הסכים לקחת. נתנו לרבי יהושע וקיבלו. נתן את הכוס לרבי יהושע, ורבי יהושע הסכים לקבל את הכוס. אמר לו רבי אליעזר, מה זה יהושע? אנו יושבים ורבן גמליאל, דרבי, שהוא רב גדול, עומד ומשקה עלינו. אמר לו, איך אתה לוקח את הכוס? איך אתה משתמש בתלמיד חכם הזה? נשיא ישראל, רבן גמליאל. צאצא של דוד המלך, מה, הוא המלצר? איך אתה משתמש בזה? איך אתה לוקח לנו את הכוס? אמר לו, מצינו גדול ממנו ששימש. אברהם גדול הדור היה, וכתוב בו והוא עומד עליהם. גם אצל הגויים, אמרו לאברהם, אבינו נשיא אלוקים אתה בתוכנו.
הוא המליכו כל הגויים, לא רק כל הגויים המליכו את אברהם למלך עליהם. ואברהם אבינו היה מלצר. הגיעו לה בבית האורחים, הוא ממלצר. אמרנו רבי יהושע, ושמה תאמרו כי מלאכי השרת נדמו לו. מה אתה חושב? מה תגיד? לא, זה היה מלאכים, זה לא היה בני אדם. חשובים היו. לא נדמו לו אלא כערבי, אלא לערביים. היו נראים לו כמו שלושה ערבים. ערבים, מה שלא יהיה, לא עושה חשק, לא עושה כבוד. אבל אברהם אבינו הגדול משמש אותם. ואנו לא יהיה רבן גמליאל ברבי עומד ומשקיע עלינו, אנחנו לא שלושה ערבים, אנחנו שלושה תנאים. אם אברהם אבינו הגדול יכל שלושה ערבים, אז רבן גמליאל יכול לשרת אותנו. כן, יכול. אמר להם רבי צדוק, עד מתי אתם מניחים כבודו של מקום ואתם עוסקים בכבוד הבריות? אתם מביאים ראיה מאברהם, רבן גמליאל. הקדוש ברוך הוא משיב רוחות ומעלה נשיאים, מוריד מטר, מצמיח אדמה ועורך שולחן לפני כל אחד ואחד. אדם יוצא מהבית, השמש זורחת לו. למה? מי הביא אותה בדיוק? בורא עולם, המחדש בטובו בכל יום תמיד. בבוקר מפנק אותך עם שמש, בחורף מפנק אותך עם עננים, מוריד גשם, דואג שהאדמה תצמיח. בורא עולם יושב, משמש אותנו כל רגע ורגע. מסדר לנו את הכל, שהכל יעבוד. ואנו לא יהיה רבן גמליאל ברבי עומד ומשקה עלינו. הם לא ראו פחיתות כבוד באדם גדול שמשמש אנשים שהם פחות ממנו. הם ראו בזה ההפך. או למדו את זה מאברהם אבינו, או רבי צדוק מביא ראיה מבורא עולם. בורא עולם עומד ומשמש אותנו. כל אחד ואחד מאיתנו, כן, אני עכשיו עומד כאן ומדבר איתכם. זה רק בזכות זה שבורא עולם מחיה אותי בכל רגע ורגע. הוא דואג לי, הוא דואג לי כל רגע, משמש, מתפעל את המערכת. אם בורא עולם יכול לשמש אותי, אמר לו גם רבן גמליאל יכול לשמש את רבי צדוק ורבי אליעזר ורבי יהושע. וזה לא כמו הראש שלנו. אתם רואים, אפילו בתנאים יש על זה נידונים. רבי רוחם היה מספר שכשהוא הגיע רבי רוחם היה משגיח במיר. ולפני כן, כשהוא היה צעיר, הוא למד בכלם, אצל הסבא מכלם. רב שמחה זיסל זיו, ככה קראו לו. הסבא מכלם, זה היה הכינוי שלו. אז הוא אומר, אני הייתי נער צעיר, הגעתי לישיבה. ובתפילת שחרית, אולי זה אפילו ביום הראשון שהוא היה שם, הוא אומר, אני רואה שאחרי התפילה, אז אצלהם לא היה ברז וכיור. הכהנים היו מביאים כלי מים, הכהנים היו נוטלים ידיים לתוך איזה קערה. הוא אומר, אני רואה את הסבא מכלם, הסבא מכלם, כולם חרדו ממנו. אחרי התפילה הוא לוקח את הכלי של המים המלוכלכים, הוא לוקח את זה והולך לשפוך את זה איפה שצריך לשפוך. אז הוא אומר, אני מיד באתי ואמרתי לו, אבל אני אקח את זה, אני אקח את זה. מתמימות, הוא אומר, עשיתי את זה. הוא אומר, הסבא הסתכל עליי. במבט כזה שהוא אומר, כאילו, אני רואה שאתה חדש, אתה בכלל לא יודע מה, אתה לא מבין מה קורה פה. מה זה? הוא אומר, זה הכבוד, זה אני עושה, זה אני עושה. זה שלי, מה אתה לוקח לי? מה, ראש הישיבה הגדול, הגדול שבענקים, הולך ועושה זה כמו איזה שרת, מוציא את המים החוצה? כן. בכל מקום שמצאנו גדולתו של הקדוש ברוך הוא, שם אתה מוצא ותנותו. זה קשור אחד בשני, זה הולך תמיד ביחד. והוא סיפר שבכלם בישיבה, בחג הסוכות, אז היו עושים מוכרים את הכיבודים לכל השנה. זה אומר שהם היו, בהרבה כסף היו מוכרים את זה, הבחורים היו קונים, כיבודים. מה היו מוכרים? שמש התפילות, שמש להסקת התנורים. מי ידאג להסיק את התנורים, להכניס שם העצים. שמש לנקות את בית התלמוד, מי עושה ספונג'ה, מי עושה טיטו. שמש להוצאת העבית, כן, את כל המים המסריחים, לא היה שם צנרת. זרח אירופה, לפני השואה, לא מתוחכם היה. אז היה כגיגיות עם כל המים המוכלכים, מהבישולים, מה זה. מי הולך מוציא את זה? מי הולך לשפוך את זה? מי הנתפקים? כבוד, היו מוכרים את זה בכסף. זה היה, החשיבו דברים כאלה, החשיבו דברים שבעינינו זה דברים של פחיתות. אני אעשה דבר כזה. אנשים נשואים, לפעמים זה ככה קשה להם, שהאישה אומרת להם, טוב, קח, תעביר סמרטוט, מה אני שעה, אני נראה לך, אני ערבי. לא, בכלם היו מוכרים את זה בכסף. הכבוד. עוד הוא היה מספר, דבר שמובא בספר חסידים, זה מהראשונים, והמוגן אברום גם הביא את זה,
על רבי יעקב בן יקר. רבי יעקב בן יקר זה הרבו של רשי, שהיה נוהג לכבד את רצפת הבימה שלפני אהרון הקודש. כן, יש תמיד כזה רצפה מוגבת לפני אהרון קודש, שהכהנים עומדים. אז הוא היה נוהג לנקות את זה, לטטא את זה. אמא, עם הזקן שלו, היה לו זקן ארוך, הוא היה נתקע עם הזקן, הוא היה מטטא את זה. ואומר רבי רוחם, הנה, לא הספיק לו לטטא את זה. הוא רצה להיות המטטא. הוא רצה להיות המקל שאיתו מטטאים. זה מה שהוא רצה להיות. לא לקחת מטטא ולנקות, להיות הפועל שעושה. הוא רצה להיות המטטא בכבודו ובעצמו. עם הגוף שלו הוא ניקה את זה, עם הזקן שלו. אתה אומר, זה לא כבוד התורה, זה לא... זה הכבוד. הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא עושה את הדברים האלה. כל הדברים מנקה, מסדר, מארגן את הבריאה, כל יום, כל רגע מחדש. זה בדיוק הפוך עם מה שהראש שלנו אומר, אנחנו כל הזמן משחקים בהיררכיות. זה לא מתאים לי, זה לא מתאים, זה לא מתאים לי. מה לא מתאים? לך תעשה, מה? מי אתה בכלל? הקדוש ברוך הוא עושה כל דבר. זה, אם תרצו, כבר הזכרנו כמה פעמים את המילים האלה בתהילים. רם על כל גויים השם, על השמיים כבודו. אצל הגויים מאמינים בבורא עולם. קוראים על השמיים כבודו, רם על כל גויים השם, כולם מאמינים, כולם זה. אתם אומרים, הוא בשמיים, הוא גבוה מעל גבוה. לא, לא קשור אליהם. מי כהשם אלוהיכינו? אבל אנחנו, איך אנחנו מסתכלים על בורא עולם? המקביל השבת, גבוה מעל גבוה, אבל המשפילי לראות בשמיים ובארץ. מקימים מאפר דל, מאשפות ירים אביון. בורא עולם יורד עד המקומות הכי נמוכים, ושם דואג לכל דבר. מאשפות ירים אביון. אז זה לא רק שאצלנו בורא עולם מתערב בכל דבר, יש פה עוד משהו, עוד תפיסה שהיא תפיסה עקרונית שכתובה כאן. אצל הגויים זה הררכיות, יש גבוה וזה, לא. משהו אחר. יש גבוה ויש נמוך. הגבוה בגבוהים והנמוכים בנמוכים. זה... אצלנו זה לא ככה. המקביל לשבת, המשפילי לראות, מקימים מאפר דל, מאשפות ירים אביון. בורא עולם יורד עד המקומות הכי נמוכים. זה תפיסה שהיא נכונה. ובאמת, בשבח הענווה, אנחנו מוצאים הרבה דברים, הרבה מקומות בחז"ל. אמר רבי חנינא בר אידי, למה נמשלו דברי תורה למים? שכתוב, אוהו כל צמא לכו למים. ואין מים, אין התורה. למה דברי תורה נמשלו למים? מים זה דבר? לומר לך, מה מים מניחים מקום גבוה והולכים למקום נמוך? אף דברי תורה הם מתקיימים אלא במי שדעתו שפלה. אחד שאף על עצמו, דברי תורה לא התקיימו אצלו. גם אם הוא מבין והוא קולט, האיש הזה לא יהיה גדול בישראל. התורה לא, זה לא... תורה זה כמו מים, מים תמיד הולכים למקום נמוך. גם התורה היא נתפסת לאדם שהוא נמוך, דעתו שפלה. אמר רבו ישעיה, למה נמשלו דברי תורה בשלושה משקין? במים, ביין ובחלב. לומר לך, מה שלושה משקין הללו הם מתקיימים אלא בפחות שבכלים? דברים האלה, בזמן חז"ל, מה היו מאחסנים את זה? בכלי חרס. כלי חרס זה כלים, זה מכלי אדמה. מהאדמה היו עושים את זה. זה הכלים הכי זולים. בזמנם זה היה כמו כלים חד פעמיים. אבל דברי תורה הם מתקיימים אלא במי שדעתו שפלה. אם הכלי שלך הוא כלי שפל, כלי פשוט, דברי תורה יתקיימו בך. וגם אם אדם יש לו זיכרון טוב, והוא זוכר אולי דברי תורה, זוכר. אבל זה לא נקרא מתקיים בו. האיש הזה לא יתעלל, התורה לא נדבקת בו. זה לא, זה חיצוני לו. רק אם הכלי שלו שפל. וזה מה שאמרה ביתו של הקיסר לרבי יהושע בן חנניה. רבי יהושע בן חנניה היה אדם מכוער. היה אדם מכוער. היה תנא חשוב, אבל מכוער. אז הבת של הקבוע היה הרבה פעמים נוסע לרומא, היה דורות של שמד, היה הרבה גזרות רעות, הוא היה צריך הרבה להגיע לשם, ושתדלנות בשביל היהודים בארץ ישראל. אז הבת של הקיסר, פעם היא אמרה לו, אי, חוכמה מפוארה בכלי מכוער. אמרה לו, אתה כזה חכם גדול מאוד, יש הרבה גמרות, הרבה מקומות בחז"ל, שדיבורים שהיה כל מיני מסעים ומתנים שדיברו איתו, שאלו אותו, והוא ענה, מאוד התפעלו מהחוכמה שלו. הגויים שם, ברומא. והיא אמרה לו, אתה כזה חכם גדול, חוכמה כזו מפוארה, אבל בכלי כזה מגעיל, זה מכוער אתה. זה לא מתאים, זה לא תואם. אמר לה,
אבא שלך את היין שלו, באיזה כלים הוא שם? אז היא אמרה לו, זה בתוך הבא מרתפים, בתוך כלי חרס גדולים, קדים של חרס, שם כל היין נמצא. אז הוא אמר לה, זה לא מתאים, אבא שלך קיסר רומא, רומא זה כל האימפריה, שולט על כל העולם. אדם כזה חשוב, שם יין בכלים מחרס. אז אמר לו, מה אתה רוצה שישים את זה? אמר לה, מתאים לו, אדם כזה גדול, כזה עשיר, בכלי זהב, בכלי כסף, שם ישים את היין, אדם חשוב, מה הוא שם בכלי חד פעמי? אז היא הלכה ואמרה לאבא שלה, אני לא מוכנה שיותר היין בבית, אצלנו יהיה בכלי חרס, מה זה הדבר הזה? אנחנו אנשים חשובים, כלי זהב. העבירו את הכל לכלי זהב וכלי כסף. היא ביקשה. מה קרה ליין? הוא החמיץ. כי הברזל, המתכת, כן, מייצרת חמצון. כל היין החמיץ. היה סעודה, הביקשו יין מהזה, כל יין שמביאים מהמרתף, הכל חמוץ, חמוץ, חמוץ. אז צריכו לברר, מה קורה פה? אז אמרו, מה, אתה לא יודע, שמתם את היין בכלי ברזל, כלימת זהב, כסף, הכל החמיץ. אז הוא אמר לבת שלו, תגידי לי, מי הביא לך את הרעיון הזה לשים את זה בכלי כסף וזהב? היא אמרה לו, רבי ישוע, רבי ישוע, הוא אמר. אז קראו לרבי ישוע, אמרו לו, תגיד, אתה אמרת לה לשים את היין בכלי... הוא אמר, אני לא אמרתי לה ככה, אני אמרתי לה, מה שהיא אמרה לי, היא אמרה לי, חוכמה מפוארה בכלי מכוער? אז אני אמרתי, יין טוב בכלי מכוער? עתק הדבק. אם חוכמה מפוארה צריכה כלי יפה, אז גם יין מישהו בא. זה מה שאני אמרתי, לא בשביל שתעשה את זה. בשביל שתבין שהיא טועה. שואלת הגמרא, אבל ראינו כן צדיקים גדולים שהיו יפים מאוד. שהיו יפים. ואתה אומר שזה, כדי שיין טוב יחזיק, הוא צריך כלי פחות. אם זה כלי יפה, היין לא יחזיק. אז הנה התורה, כן, מצאנו שהיו צדיקים גדולים שהיו יפים, והיו חכמים גדולים. אומרת הגמרא, המשפט, איהבו סנו דפי אבו גמירי. אם היו מכוערים, הם היו עוד יותר גדולים. זאת אומרת, זה שהם היו גדולים, זה היה למרות שהם היו יפים. אם הם היו מכוערים, הם היו עוד יותר יפים. צריך לומר לכם, כן, מי שיכול, בהבחה, ככה לעקוב, גדולי ישראל, רובם היו נמוכים מאוד. רובם. לא נמוכים, נמוכים נמוכים. ממש, קטני קומה ממש ממש. חופץ חיים, החזון איש, הרב שטיימן, הרב שך. הרב אלישיב היה גבוה, זה היה נדיר, עד כזה גדול גבוה. כולם היו ממש נמוכים נמוכים, נמוכים. ענווה, הכלי צריך להיות פשוט. רבי לויטס איש יבנה אומר, מאוד מאוד הווה שפל רוח. זה משני הפרקי אבות. מאוד מאוד הווה שפל רוח. לא הווה שפל רוח, מאוד מאוד, אנחנו יודעים כמה מדויק פה הלשון. שתקוות אינו שרימה. רבי מאיר אומר, אבה ממעט בעסק ועסוק בתורה, ואבה שפל רוח בפני כל אדם. כל אדם. זה לא משנה מי זה האיש הכי... אבה שפל רוח. מי שראה גדולי ישראל אמיתיים, זה לא משנה מי עמד מולם. הם דיברו עם כולם בכזו ענווה, בכזו פשטות, בכזו פשיטות, בצורה טבעית. לא הרגשת אף פעם שוב. לא, פשוט. שאלת, ענה, צחק, כבר מה שצריך, פשוט. אין גינונים. אמר רבי אליעזר, רבי אלעזר, זה גמרא בעירובין. מה ידכתיב לחייו כערוגת הבושם? אם ישים אדם עצמו כערוגה זו שהכל דשין בה, וכבושם זה שהכל מתבשמים בה, אם אדם יודע לשים את עצמו כמו ערוגה, ערוגה זה חול. על החול כולם דורכים, כולם עושים את מה שרוצים, חופרים, מוקרים, הפקר לכל. וכמו בושם, בושם, כל אחד שם בושם כי הוא רוצה להתבשם, לריח ריח ריח טוב. הוא מפקיר את עצמו, שיעשו איתו מה שרוצים, וכולם משתמשים בו. תלמודו מתקיים, ואם לאו, אין תלמודו מתקיים. זה קשור, איפה, יותר מפריעים לו, לא יכול ללמוד, לא זה. אם הוא שם את עצמו כמו ערוגה שכולם דשים בה, ואם הוא כמו בושם שכולם משתמשים בו, משפילים אותו ומשתמשים בו. תלמודו מתקיים. ואם לאו, אין תלמודו מתקיים.
אז היסוד הראשון שראינו, שהכי גבוה עוסק בדברים הכי נמוכים, זה לא ספירה, זה. עכשיו אנחנו מביאים מקורות שגיבת בשבח הענבה. הענבה היא חשובה מאוד. אז אם הענבה היא כל כך חשובה, אז בואו נפסיק לעשות את כל המצוות החשובות. בואו כולנו נתחיל להיות שמשים. זה הכי חשוב. אנחנו רואים שהתורה כן מצווה לעשות גם דברים גבוהים, לא רק דברים נמוכים. הרי אם זה אנחנו כזה ראש של שחור לבן, הבנתי, אז יאללה, רק את זה. זה מה שחשוב. לא. אנחנו מוצאים שאדם צריך להיות גם מכובד וגם גדול ועדינות הנפש, ולא להיות פנח, פשוט. לא. צריך להיות גבוה, אבל גבוה, אז לא, גם את זה. זה הולך תמיד ביחד. למה? והגבע ליבו בדרכי השם. ההפך, התורה וכל קיום המצוות אמורים לגדל את האדם, להגביע אותו. הוא לא אדם פשוט, אתה לא פשוט. זה גם ייתן לך כוח להתמודד עם כל מה שאתה צריך להתמודד בחיים. דווקא הגבות לא מתאים לי לעשות דברים כאלה. אני אדם, אני חלק אלוקה ממעל, יציר כפיו של בורא עולם. יש לי משימות גדולות, אני אדם גדול. אז אתה אדם גדול, אז אתה לא עושה דברים קטנים. לא, גם בורא עולם הגדול עושה דברים קטנים. זה לא סותר. אבל אתה צריך להיות גם וגם. עכשיו, זה מתח כזה בלתי אפשרי. אתה מצד אחד אתה הכי מכובד שיכול להיות, ומצד שני אתה הכי פחות שצריך יכול להיות. אז איך זה הולך ביחד? זה הולך ביחד. לא רק זה הולך ביחד, ככה זה צריך להיות. יש ויגבע ליבו בדרכי השם, ומאידך גיסא, ואנוכי תולעת ולא איש, חרפת אדם ובזוי עם. ככה אומר דוד המלך על עצמו. ואני, תולעת ולא איש, חרפת אדם ובזוי עם. דוד המלך היה ענב שבענבים. אבל בלי שום קשר הוא היה מלך. עם כבוד מלכות, עם כל הפרטים שלה. זה לא סותר בכלל. כבוד שאין כדוגמתו, וחשיבות שאין כדוגמתה, אבל בליבו פנימה, בליבי חלל בקרבי. מה אני הכי פשוט? תולעת ולא איש. חרפת אדם ובזוי עם. משה רבנו כתוב עליו, איש האלוקים. אלוקות. משהו, אנחנו לא יכולים להבין את זה. אין אדם יותר גבוה ממשה רבנו. זה הכי גדול שהיה ושיהיה. משיח יהיה ככה. זה הכי גדול שהיה. אין יותר מזה. זה הפסגה שבן אנוש יכול להגיע אליה. איש האלוקים. וכשעם ישראל פונה אליו, אומר לו, מה וזה? אז הוא אומר להם, בשמו ובשם אהרון, ונחנו מה? לא עלינו תלונותיכם. מי אני בכלל? כאילו, אתם באים אליי, למה יש ככה? שאלה טובה, אבל זה לא האדם המתאים. אתם לא משאלים את האדם הנכון. מאיפה אני? מה אני? כלום. מה זה כלום? אתה איש האלוקים אתה. בקעת הים, בקעת הזה, משה רבנו הוא לעצמו שום דבר. התורה מעידה עליו, והאיש משה ענב מכל האדם אשר על פני האדמה. התורה מעידה עליו. מצד אחד הוא הכי גדול שיש, מצד שמי הוא הכי ענב שיש. הכי פחות, לא אוחז מעצמו כלום. כלום ושום דבר. וזה באותו אדם, אז חייבים, כן? משה רבנו הוא איש האלוקים, זה נכון. הוא צריך להיות איש האלוקים, הוא צריך להיות, אדם צריך להתעלות ולעלות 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 ולהתרומם, והיגבע ליבו בדרכי השם. והיגבע ליבו. אגב, אדם שמתמודד עם סביבה עוינת מבחינה רוחנית, אם אין לו והיגבע ליבו בדרכי השם, אז הוא נשבר, הוא לא יכול לעמוד בלחץ שהחברה מפעילה עליו. מה זה, מה אתה עושה, מה קרה לך, מה עובר עליך? אומר, לא, אני... לפעמים הגאווה היא נצרכת, והיגבע ליבו בדרכי השם. אבל זה לא רק בשביל כלי להשתמש נגד אנשים שמזלזלים בקיום מצוות של האדם. אלא זה באמת, אדם הוא צריך להיות מרומם. אבל המרומם זה לא שולל את הענווה, את השפלות, ההפך. זה תמיד הולך ביחד. רבי יונס פנאי ושיץ, בספר יערות דבש זה מובא. יש מדרשות שלו. היה גאון גדול. אז הוא ככה, הוא עוסק בסוגיה, למה בורא עולם משרה שכינתו פה למטה. היה יותר מתאים שזה יהיה למעלה, אצל המלאכים, אז הוא אומר, אילו המלאכים, הם היו באיזשהו מקום, היה להם איזושהי יחסיות עם בורא עולם. לא משנה איזה יחסיות.
אחד חלקי אלף, אחד חלקי מיליון מבורא עולם, אחד חלקי מיליארד מבורא עולם, אבל איזושהי יחסיות. אז היינו אומרים, אם המלאך הוא אחד חלקי משהו מבורא עולם, ובני האדם הם עוד יותר רחוקים, יש יחסיות. האדם הכי נמוך, מלאך יותר גבוה, ובורא עולם פה, אז יותר מתאים שבורא עולם ילך לפה ולא לפה. כי יש יחסיות, אז אתה הולך לה. הוא אומר, אבל להיות שמלאך, לא משנה, כל בריאה שלא תהיה, ביחס לבורא עולם היא כלום. זה שני דברים שהם לא מקבילים. אי אפשר להשוות ביניהם בכלל, לא בריאה השוואה, אין שום יחסיות. הוא משהו, סוג אחר לגמרי, בורא עולם זה משהו אחר, אי אפשר להשוות אותו. לשום דבר, לשום נברא שלא יהיה. אז מאלה אין יחסיות. אז המרחק בינו לבין מלאך, או המרחק בינו לבין בן אדם, זה אותו מרחק בדיוק. אז אין מקום לשאלה למה הבורא עולם משרה שכינתו פה למטה איתנו, מתעסק איתנו הקטנים, שיהיה למעלה. הוא אומר, מה יש למעלה יותר מה שיש למטה? הלמעלה זה כלום לידו, והלמטה זה כלום, זה אפס. אפס, שום דבר. שום דבר. בתפיסה יותר זה, זה האין סוף הוא משהו אחר מהעולם המוגבל. האין סוף זה תפיסה אחרת, הוא לא יותר גדול מ... אלף יותר מאשר הוא יותר גדול מאחד. אחד או אלף ביחס לאינסוף זה אותו דבר. שתיים אפס ליד אינסוף. זה משהו אחר. אז הוא אומר, אז ממלא כל עלמין. ברור לא נמצא בכל מקום, זה לא... אין פה איזושהי יחסיות. אז בורא עולם במקום, כן, אומר, אמר רבי יוחנן, בכל מקום שמצאת גדולתו של הקדוש ברוך הוא, שם אתה מוצא את הנבזנותו. אתה אומר, בורא עולם הגדול מתעסק עם דברים הכי קטנים? גם הדברים הגדולים זה כלום אצלו. זה אותו דבר, הכי קטן או הכי גדול ביחס לבורא עולם, הכל זה כלום. אז במקום שאתה מוצא גדולתו, שם אתה מוצא ענוותנותו. הכל באותו יחס. הכל באותו יחס. זה לימוד לנו. המהר"ל אומר את זה בצורה אחרת. המהר"ל אומר, לנו נדמה שיש גדולה, ויש... השפלה, יש את החלק הנמוך, הענווה. גדולה והענווה. אומר המהר"ל, זה לא שתי דברים. אומר, הגדולה הכי גדולה זה הענווה. מישהו כלום וכלום, וככל שהוא יותר כלום, הוא יותר גדול. זה הגדולה. מי שמנפח את עצמו, אז הוא כלום ושום דבר. אבל מישהו ענב, והוא מוריד את עצמו, ומוריד את עצמו, והוא שפל ושפל, והוא שום דבר, לא עושה עניין מעצמו. ככל שהוא יותר ויותר לא עושה עניין מעצמו, אז הוא יותר גדול ויותר חשוב. אנחנו מוצאים את זה, כן, בנושא של נשיאות חן, דיברנו על זה כמה פעמים. אדם שהוא נושא חן, מה זה נושא חן? חן זה מלשון חינם. כל מקום שהשורש חן מופיע זה חינם. אבינו מלכנו, חוננו ועננו, אצל אשכנזים אומרים את זה ואבינו מלכנו. אומרים את זה גם בתחנון, ספרדים אומרים את זה בתחנון. אבינו מלכנו, חוננו ועננו, כי אין בנו מעשים. שם לנו צדקה וחסד והושיע. אבא, מלך, הובינו, מלכנו. חוננו ועננו. מה זה חוננו? תן לנו בחינם. אנחנו לא מבקשים שכר על מה שאנחנו עושים. חוננו, בחינם, חנינה. חנינה זה כי לא מגיע. חוננו ועננו. למה? כי אין בנו מעשים. אין לי מה לשלם. חוננו ועננו. כי אין בנו מעשים. עשה עמנו צדקה וחסד והושיענו. אנחנו מבקשים צדקה. מבקשים צדקות. זאת אומרת, אם אתה מגיע ואתה אומר, מגיע לי, אין מצב שתקבל, לא מגיע לך שום דבר. כשאתה אומר, לא מגיע לי, אתה מוריד את עצמך, אז אתה שווה שתתקבל. אז אתה שווה את זה שתקבל. אדם שהוא נושא חן. נושא חן תמיד זה עניין של אדם שלא מבק... אני רואה מישהו, אומר, מה יש לך עם מישהו? למה אתה אוהב? מה מצאת בבן אדם הזה? אני לא יודע, מוצא חן בעיניי. הוא מוצא חן. חן זה תמיד ביטוי שאני לא יודע להסביר מה מצאתי באיש הזה. החוכמה שלו, הגדולה. מה מצאת בו? אני לא יודע, הוא מוצא חן בעיניי. חן זה חינם. אנחנו מוצאים על אסתר שהייתה נושאת חן בעיני כל רואיה. הייתה נושאת חן. וזה מאוד מעניין שעל אסתר, איפה שכתוב שהייתה נושאת חן בעיני כל רואיה, היא הייתה, אם אני לא זוכר, אצל שעשגה, זה סריס המלך, שומר הפלגשים. כל אישה שאתה מגיע, שישה חודשים בשמן עמו, ושישה חודשים בבשמים ותמרוקי אנשים. ככה שנה שלמה,
סלון יופי, בוטיק, אופנה, עוברת שמה, שנה שלמה, תוכנים אותם ושלים אותם מכל הכיוונים, בסוף היא יוצאת החוצה, בזה הנערה באה אל המלך. שנה שלמה. עכשיו, כל אחת רצה להיות מלכה, אתם מבינים, שנה שלמה, היו משגעות את הסריס המלך הזה. תביא לי את זה, תביא לי את זה, אני צריכה את זה, אני צריכה את זה, אני צריכה את זה, אני צריכה את זה. והגיעה תור אסתר, לא ביקשה דבר. הגיעה אסתר, לא. את צריכה משהו? לא, שום דבר, תודה. אולי בכל זאת? לא, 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 לא צריכה דבר. לא ביקשה דבר. כי את אשר יאמר אליה, סריס המלך. היא אומרת לו, אני לא צריכה שום דבר. אתה רוצה שאני אעשה משהו? תגיד לי, אני אעשה. מה שתגיד לי, אני אעשה. אבל אני לא מבקש שום דבר. מה כתוב האלה? וימהר את מנותיה. אליה הוא השתדל יותר לתת מאשר לאחרות. אליה, דווקא אליה. זו דווקא שלא מבקשת. שימו את האחרונה בתור. לא. היא הייתה נושאת חן בעיני כל רואיה. איפה החן שלה מגיע? ממה? כי לא ביקשה דבר. והגיעה את הרסטר, לא ביקשה דבר, כלום, לא, כל דבר שמציעים לה, לא, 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 לא תודה, לא תודה, לא, לא צריכה שום דבר, כלום, כלום, כלום. היא הייתה נושא אתכם. ככל שאדם, כן, אומר המהר"ל, הגדולה נמצאת באדם שמנמיך את עצמו. אתם תראו, אדם שמנמיך את עצמו, זה גורם לנו לא לדרוך עליו, אלא להעריך אותו יותר. וההפך, כשאומרים אדם שמגדיל את עצמו, אנחנו מבזים לזה. זה לא מעורר כבוד. לפעמים אנחנו נאלצים לכבד אותו מחמת השררה או השליטה שיש לו, אנחנו צריכים להתחנף אליו. לפעמים, קשה בחיים. אבל בתוך הלב פנימה, אנחנו לא מעריכים את האיש הזה. לעומת זאת, רואים בן אדם שיש לו מעלות, הוא שווה, אבל הוא לא עושה מעצמו שום דבר. כלום שום דבר, הוא מנמיך את עצמו. ענוותן. האיש הזה, כמה שהוא יברח מהכבוד, הכבוד ירדוף אחריו. וזה מה שאומר, חז"ל אומרים, כל הרודף אחר הכבוד, אז הכבוד בורח ממנו. וכל מי שבורח מן הכבוד, הכבוד רודף אחריו. אנשים לא אוהבים לתת כבוד. אנחנו אוהבים לקבל כבוד, לא אוהבים לתת כבוד. אבל כתוב שאם יש אדם שבורח מהכבוד, הכבוד רודף אחריו. הרב שטיינמן תמיד היה מסביר, אדם שהוא רודף אחרי הכבוד, אז הוא רץ, והכבוד בורח, הכבוד רץ ממנו. הם ככה רצים, אחד אחרי השני, והוא לא תופס אותו. הוא רודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח. אומר הרב שטיינמן, מתי האדם רודף? עד שהוא מת. כשהוא מת הוא כבר לא יכול לרדוף יותר. אבל אז מה? הכבוד הוא ממשיך לרוץ. כל האלה שרדפו אחרי הכבוד, אחרי שהם מתים, עוד קצת אולי הכבוד שהיה להם גם את זה נאבד. הכבוד ממשיך לברוח מהם. הכבוד ממשיך לברוח. לא יישאר שום כבוד מאדם כזה. כלום. לעומת זאת, אדם שבורח מן הכבוד, הכבוד מנסה לתפוס אותו והוא בורח. והכבוד רודף, רודף, רודף. עד מתי אתה יכול לברוח? עד שהוא מת. כשהוא מת, הכבוד תופס אותו. הוא כבר לא יכול לברוח יותר. הכבוד תופס אותו בסוף. זאת אומרת, הגדולה נמצאת, כן, וזה תראו עכשיו את ה... מאיפה שלא עוטפים את זה? אמר רבי יוחנן, כל מקום שמצאנו גדולתו של הקדוש ברוך הוא, שם מצאנו ענוותנותו. זאת אומרת, הסימן לגדלות זה הענווה. הענווה זה הגדולה שלה. אצל עובדי עבודה זרה, זה היה בדיוק לא ככה. רם על כל גויים השם, על השמיים כבודו. אצלהם בתפיסה, אם יש משהו אלוקי, משהו רוחני, אז הוא גבוה, הוא על השמיים, הוא לא שייך לארץ. הוא לא מתעסק איתנו. הגדול כזה יתעסק איתנו הקטנים. אז אצלהם כל התפיסה מההתחלה, מהעבודת האלוקים שלהם היא משובשת, ואז מגיעה עבודת האדם, היא גם משובשת. אבל אצלנו לא, מי כהשם אלוקינו המקביעי לשבת, מקביעי לשבת, אבל השפילי לראות בשמיים ובארץ, אבל הוא יורד, מקימים מהפרדל, מהשפוט ירים אביון. כן, אמר רבי צדוק, על מתי אתם מניחים כבודו של מקום ועוסקים בכבוד בשר ודם? הקדוש ברוך הוא בעצמו בכל רגע מטפל בכל בשר, בכל גבייה, בכל חתול, בכל עכבר, בכל ג'וק. הוא מחיה את כולם, ואתה מחיה את כולם. ככה כתוב, מחיה את כל הבריאות. והקדוש ברוך הוא עסוק בזה. זאת אומרת, זה גדולתו. זה לא סותר את הגדולה, זו עצמה הגדולה. חז"ל אומרים, אמר רבא, זה גמרא בחולין. אמר רבא, ויש אומרים שאמר את זה רבי יוחנן. גדול שנאמר במשה ואהרון,
יותר ממה שנאמר באברהם. אצל משה ואהרון נאמר משהו שיותר מאשר נאמר אצל אברהם אבינו. הכוונה היא שהוא יותר גדול. דילו באברהם כתיב, ואנוכי אפר ואפר. אברהם אבינו אומר, אני אפר ואפר. יש משהו פחות מאפר? אפר, הכי נמוך שיש. ואילו משה רבנו אמר, עלה ועל אהרון, ונחנו מה? מה אנחנו בכלל? היום גם אנשים אומרים את זה רק הפוך. אומרים לשני, מי אתה בכלל? זה היום. משה ואהרון אמרו, הפוך, מי אנחנו ונחנו מה? מה מי? אתם באים אליי כאילו אני משהו, מה? אני כלום, אני כלום. אצל אברהם אבינו זה ענף גדול, כמו אפר, אבל אפר זה משהו. זה הכי פחות, אבל משהו. משה רבנו אומר, אני אפילו לא אפר. אפילו אפר אני לא, אני כלום, כלום. אם אנחנו מבינים שהגדולה היא נמצאת בענווה, היא נמצאת בענווה, הכי גדול נמצא בעצם ב... נחזור רגע לישיבת כלם. כן, הסבא, הוא אומר, אני זה שסוחב את המים. זה פותח חשיבה אחרת. אני זה שמוציא את הגיגית אל המים הלוכלכים, זה אני. את כל העבודות של השמשות היו מוכרים. אדם צריך להתרגל להיות פשוט עם עצמו, ופשוט ופשוט, לא לעשות עניין מעצמו. לא לעשות עניין מעצמך, אתה בונה כלי, כלי גדול, בכלי הזה התורה מתברכת, התורה נמצאת, הכל נמצא, הכל נמצא, זה... הקטנה הזאת היא ההגדלה, היא עושה אותנו למשהו גדול. אדם שאצלו, כן, הראש שלו עובד, כן, זה מה שהמהר"ל, שאמרתי לכם מקודם, שעצרתי באמצע. אומר המהר"ל, הגדולה הכי גדולה זה בענווה, ולמה? הוא אומר מכיוון שאדם שיש אצלו גדול וקטן, אומר, הוא שווה ככה, הוא שווה ככה, הוא שווה ככה. זאת אומרת שאתה בן אדם שעובד הכל לפי מידות. אתה אדם מוגבל, זה ככה, זה ככה, זה ככה. אדם שהוא ענוותן, אומר, לא משנה מה יש, הכל זה כלום. הכל זה כלום, הכל זה כלום. זה נקרא פשיטות גמורה. בעברית קוראים לזה, הוא קורא לזה פשיטות. בעברית זה מופשט. זה נושא שזה לא נתפס בו שום ערך, שום דבר. זה מדמה לבוראו. כמו בורא עולם. סוג אחר לא שייך לכל מה שקורה כאן. הוא אדם נעלה. קוראים כזה אדם רבונה, זה מלאך. הוא נעלה, הוא משהו אחר. זה מעורר בנו כבוד. מעורר בנו כבוד. הוא לא איש של חשבונות, זה כן, זה לא, זה ככה, זה שמה. הוא לא בעניין הזה. הוא מעל זה. בענווה זה שפה שלו מתחת לזה, אבל בעצם הוא מעל זה. זה מה שמגדיל אותו, מגדל אותו. אם אנחנו מבינים את זה נכון, זה אומר שככל שבן אדם הוא נמוך יותר, הוא מקטין את עצמו יותר, אז הוא גדול יותר. ככל שבן אדם הופך את עצמו, כן, לא עושה עניין מעצמו. שוב, זה לא להיות אדם מבוזה, לא לבזות את עצמנו. לא זה העניין. זה לא לבזות. רק אדם צריך להבין, אם אני מנקה בית מדרש, כן, עושה שם ספונג'ה, זה לא מבזה אותי. זה בסך הכל אני מראה שאני לא איזה ביג דיל, זה הכל. זה לא מבזה לעשות. מה? לנקות את בית מדרש? אם היום לך מטטה עכשיו, אומר לך, תשמע, יש בית מקדש, עכשיו לחמש דקות יורד מהשמיים, יש לך דמות, עושה שם ספונג'ה. אתה רוצה? כולם היום עומדים בתור. זה מקדש מעט, מה? אז מה, כי יש את זה בכל רחוב, אז מה? זה בית השם. כל בית של כל יהודי, זה מקום השראת השכינה. תן יד, תן כתף. מה? מי קרה? מה קרה? אל תעשה מעצמך איזה עניין גדול. אדם שלא לעשות מעצמו עניין, אנחנו מאוד עסוקים, חושבנים. תהיה מעל כל הדברים האלה, תצא מתוך ה... לצאת מתוך זה. ככל שאתה יוצא מתוך זה, זה מגדיל אותך. ההפך, ככל שאתה בתוך החשבונות, זה לא מתאים לי, זה כזה, זה כזה. אז גם אם אתה ממקם את עצמך פה, זה עדיין כלום ושום דבר. ההפך, אתה אדם קטן, אתה מפסיד עם חשבונות. מה? זה שטויות. אם משה רבינו, כן, גדול מה שנאמר במשה רבינו. אם משה רבינו הוא ענב יותר מאברהם אבינו, זה אומר שהוא גדול יותר מאברהם אבינו. כי ככל שאתה יוצא, כן, אתה מצליח לפתוח, דמיינו את זה כמו לפתוח פער. כשאתה יורד לפה, נפתח אוטומטית למעלה. ככל שאתה מוריד את עצמו יותר, הוא יותר עליון. מוריד יותר, יותר עליון. משה רבינו הוא ענב מכל האדם. אז הוא הכי גדול מכל האדם. זה לא שמי שלמטה, אז הוא הכי חשוב. לא, מי שלמטה, זה אומר שהוא הכי למעלה. זה פותח, זה שינוי בתפיסה.
אנחנו מחפשים את הלמעלה בשביל לא, להיות גדול. מי שמחפש את הלמעלה, זה רק מוריד אותו. גאוות אדם, אומר, שלמה אומר במשלי, גאוות אדם תשפילנו. הגאווה של הבן אדם, תראו, כל האנשים הגאוותנים שאתם מכירים, לא מעורר כבוד. גם לפעמים אנחנו נאלצים לכבד אותם. כן, יש במשפחה איזה סבא, אני יודע מה, מבוגר, שכולם צריכים לכבד אותו, צריכים לכבד אותו, צריכים לכבד אותו. לא, סבא, מה אפשר לעשות? וזה, זקן. מכבדים אותו. אבל כמובן, כל הגינונים האלה שהוא רודף אחרי ומחפש אותם, ושלא, ושלא, זה לא גורם לנו להעריך אותו. ההפך. ההפך. גאוות אדם, אדם שמחפש את הגדול בלמעלה, תשפילנו, זה מוריד אותו למטה. מי שמותח כלפי מעלה, אז הוא פותח פער כלפי מטה. אבל מי שפותח פער כלפי מטה, הוא שפל רוח, אדם שהוא מוריד את עצמו, מוריד, מוריד, מוריד. יתמוך כבוד, זה נותן כבוד. כבוד זה שורש המילה כבד. יש כבוד ויש קלון, זה שני ההפכים בלשון הקודש. כבוד זה מכובדות וקלון. כולם יודעים מה זה קלון. קלון זה משורש המילה קל, וכבוד משורש המשך המילה כבד. כבד וקל. ככל שבן אדם הוא שפל רוח, הוא לא עושה מעצמו עניין. מוריד את הנפח של עצמו. יתמוך כבוד, זה דבר, את זה מכבדים. הוא פותח פער כלפי מעלה. האיש הזה, העולם שלו גדול, התורה שהוא סופג, כל משהו, המצוות שהוא עושה, נתפס בו, מתברך, יש כלי, יש איפה לשים. יוסף הצדיק, כן, אנחנו שם מתחילים להגיע לפרשיות של יוסף הצדיק. יוסף הצדיק, בכל מקום שהוא מדבר, תראו את זה בתורה, כל מקום שהוא מדבר, את האלוקים אני אראה, האלוקים יענה את שלום פרעה. יש את פוטיפר מדברת אליו, מפתה אותו. וחטאתי לאלוקים. תמיד הוא, כל הזמן שם שמיים. אין הוא. רגע, הלו. אתה היית ילד, התפנוקים של אבא, יפה תואר ויפה מראה. יפה תואר, אין גבר בתורה שכתוב עליו דבר כזה, היחיד. יפה תואר, יפה מראה. הבן הכי אהוב על אבא. קטונת פסים, זה בגדול של האדם הראשון הוא קיבל. כל האחים רואים בצון, הוא יושב עם אבא לומד תורה. כל תורת שם והעבר כתוב על אתה, העביר אליו. באו בבת אחת, מכרו אותו למצרים, עבד. עבד למצרים, זה סוף העולם. האיש הזה, כל דבר שהוא נוגע, הוא מצליח. איך אומרים, אנחנו היינו כל כך מבינים כזה אדם שמהמקום הגבוה שהוא הגיע למקום הנמוך, על כל ההצלחה הוא יעשה בעצמו משהו. זכר לימים הטובים, למה שהוא איבד, היינו כל כך מבינים. יוסף כל הזמן בורח מזה. התוצאה היא, כל אשר עושה, השם מצליח בידו. כל הזמן זה חוזר אצלו. ובאמת פוטיפר, פוטיפר הגיע למצב שלא יודע אם הוא אמר קים אליכם אשר הוא אוכל. הכל בבית, חוץ ממה שלפוטיפר היה לו את אשתו, חוץ מזה כל הבית היה בידיים של יוסף. הכל מסר לו, עבד. הכל מסר לו. כל מה שהוא עושה, השם מצליח בידו. הלשין עליו, העליל עליו עלילות, שם אותו בבית סוהר. שם אותו בבית סוהר, מה קורה בבית סוהר? גם שם, אין שר בית הסוהר, אתה יודע, מה הייתה שר... רק הכל יוסף, הוא מצליח, הוא איש מצליח. איש מצליח. זה האדם שלא עושה מעצמו עניין. וכשהיה יוסף מסלסל בשערו, צריך להבין מה זה יוסף מסלסל בשערו, התחיל לסלסל בשערו, מיד אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה מסלסל בשערך, אני מגרה בך את הדוב. מי זה הדוב? זה אשת פוטיפר. אומר רבי רוחי, מה הפשט בזה? מה קרה? למה עכשיו פתאום... מה הקשר? מסלסל בשערו? זה נראה כאילו הוא עושה עבירה. הוא עושה עבירה, אז... הוא אומר, זה לא עבירה. יוסף, כל מה שהוא עשה, זה היה בחשבון על פי תורה, ככה היה צריך להיות. תלמיד חכם, שלא יראה בבעל בגדו, אדם צדיק צריך לראות בצורה מכובדת, לא בצורה מבוזה. רק מה? היות שאתה נוהג בך מנהג של אדם בדרגה גבוהה רוחנית, אז אתה גם תקבל ניסיונות של אדם גדול וגבוה רוחנית. הרי אני מגרה בך את הדוב. והוא עומד בניסיון. והוא עומד בניסיון. יש לנו שתי נשים. יש אחת שאנחנו נקרא עליה, בקרוב, ממש קרוב, קרוב קרוב, תמר. תמר. תמר
מוצאים אותה מהבית. היא הייתה נשואה ל... מי היה הראשון? לא פרץ וזר, זה מי שנולדו אחר כך. ברח לי השמות. יהודה לוקח אותה לבנים שלו. הבן הראשון לא זוכר את השם שלו. עוד רגע אני אולי אזכר. ער ועונן. ער, רבני השם, מת. היא מתעלמנת. היא בום, מקבל אותה אח שלה, עונן. גם הוא, רבני השם. קשור לו, גם הורג גם אותו. אז היא מחכה לשאלה של הילד קטן. חכה, מחכה, מחכה, מחכה. אבל יהודה אמר לה תחכי, אבל יהודה לא התכוון לתת לה אותה. הוא אמר, זו אישה ששני בעלים, שני בנים שלי מתו, כנראה זה בגללה. הוא לא האמין שזה בגלל הבנים שלו. והיא ראתה שכבר שאלה גדל, חיכתה שנים, ולא... יושבת בפתח עיניים, במקום, עובר שם יהודה, כמו שחזל אומרים, מלאך של תאווה, יש שם... מלאך, הוא היה מוכרח. אפשר להבין את זה. אפשר להבין את זה, כן? זה כתוב בספרים, בספרי הקבלה, מה היה שם בדיוק. חזל אומרים, לשם שמיים היא התכוונה. שתה אישה צדיקה, אתה אמר. זכתה, הוליד המלאכים, פרץ. מה פרץ עליך, פרץ? כן, המשיח הוא בן פרצי. זכה המשיח לצאת מתמר. קיבלה לשם שמיים. היא עשתה מעשה שלא נראה טוב, אבל קיבלה לשם שמיים. חזל אומרים שאשת פוטיפר גם כיוונה לשם שמיים. אשת פוטיפר כיוונה לשם שמיים. כיוונה לשם שמיים. אנחנו לא יכולים להגיד דבר כזה. אנחנו קוראים בתורה, זה נראה גועל נפש מהאשת פוטיפר. חזל קוראים לה, תראו את הפירו ברשי. רשי נראה לי פעמיים, הוא קורא לה דובה, דוב. וזה חז, לשון חזל. פעם אחת הוא קורא לה ארורה. איך אומרים? לא, לא נעים. רשי יוצא מגדרו, כותב מילים כאלה. זה חזל אבל. אבל חזל אומרים על שהיא כיוונה לשם שמיים. כמו תמר, היא כיוונה לשם שמיים. שתיהם כיוונו לשם שמיים. נו. אז למה זאת היא ארורה וזאת ברוכה? למה זאת זכתה לוליד מלאכים וזאת היא בפר הזבל של ההיסטוריה? איך זה יכול להיות? מה קרה לשתיהן כשהתוכנית שלה לשם שמיים לא הסתדרה? באים אומרים ליהודה, הנה זינתה, תמר קהלתך, הרה לזנונים, היא בהיריון, והיא לא נשואה, והיא יבמה, מה זה, צריכים... עושים לה דין תורה. בבית דין יושבים יהודה, יצחק ויעקב, שלושה דיינים חשובים, דנים אותה. מה זה, מה זה, מה זה, אין תשובות, אישה בהיריון ואין לה בעל, היא זינתה. הייתה בת כהן, הייתה בת של שם בנוער, הייתה בת כהן. אמרו לה, הוציאו ותשרף. עכשיו היא יודעת שהיא הרה, והיא נביאה, היא יודעת שיש לה שניים בבטן. שלוש נפשות. הלא עוול בכפם הולכים למות עכשיו. היא ושני הילדים שלה. עכשיו היא נביאה, היא גם יודעת שמהילדים שלה זה ניצוץ משיח. זאת אומרת, אם הם ימותו, הלך המשיח. הלך המשיח, אז כל הסיפור אין לאן להמשיך בכלל. הכל אצלה. והיא צריכה עכשיו לבוא להגיד, יהודה, זה אתה. יהודה, זה אתה. אתה חושב שאני זניתי? לא, זה אתה, אתה היבם. היא מוצאת. היא שולחת שליח ליהודה, שקית, עם כמה דברים בפנים, ואומרת לו, למי שזה שייך, זה האבא. עכשיו הכדור אצל יהודה, אם הוא יודע, היא תנצל. אם הוא לא יודע, היא נשרפת. אבל היא לא אמרה לו בדין תורה, זה אתה. למה? מוטב לאדם להלבין, להישרף באש, ולא להלבין פני חברו ברבים. היא לא עשתה עניין מעצמה. יש בורא לעולם. הוא אמר להלבין פנים, אבל המשיח ימות, את תמותי. מה אפשר לעשות? אני לא עושה... אסור, היא ביטלה את עצמה. הוציאו אבא תשרף. היא מוצאת, ככה כתוב בתורה, היא מוצאת, והיא שלחה אל חמיה למור, לאיש אשר אלה לא, אני הרע. אומרים חזל, מה זה היא מוצאת? כבר הציתו את האש.
היא כבר התחילה להרגיש את הגחלים. ואז היא שולחת. יהודה בא ואומר, צדקה ממני. זאת אומרת, תמר, עם כל כמה שידע שהיא צודקת, המשיח אצלה, זה לא עוול בכפה, שלוש נפשות הולכות עכשיו למות. לא, היא עושה עניין לשום דבר. אני כלום. בורא עולם אומר, אסור להלבין פנים. אני אגיד ליהודה דבר כזה, אם הוא יודע, יודע, אני לא. אני ארמוז לו, הוא לא יודע שזה הוא. אני ארמוז לו, ואז הוא יקלוט שזה הוא. עכשיו הכדור אצלו, ירצה יודע, לא ירצה לא יודע. אני לא עושה כלום. היא ביטלה את עצמה לגמרי, לגמרי, לגמרי. זה אבן בוחן לשם שמיים. זה אדם גדול, שהוא אדם גדול. שפל, שפל, שפל. אז אדם כזה שפל, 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 שעושה לשם שמיים גדול, הוא זה גדול מאוד. מה קורה לאשת פוטיפר? היא גם עשתה לשם שמיים. והיא ראתה באסטרולוגין שלה, היא ראתה באסטרונומיה, היא ראתה בכוכבים שממנה ומיוסף יש זרע משותף. היא ידעה שזה צריך להיות. כי היא חשבה שזה ממנה, זה לא ממנה, זה מהבת שלה. אבל היא חשבה שזה ממנה. היא אמרה, כל מה שצריך להיות, זה בשמיים ככה, אני צריכה להתחתן עם יוסף. והיא עושה הכל בשביל זה. כשהיא עושה הכל, זה הכל. רגע, רגע, רגע. מה הכל שהיא עושה ומה הכל שתמר עשתה? תמר לא באה ודיברה אל יהודה. היא באה, ישבה בפתח עיניים, פסיבית. הוא בא אליה. זאת איך מתנהגת? כמו דובה, כמו ארורה. גם אם את חושבת שזה צריך להיות התוצאה, צריכה להיות התוצאה, יש פה עובר השתדלות. את עושה יותר מדי הרבה דברים, ככה לא אישה לא מתנהגת. שלב ראשון. זה הבדל אחד בינה לבין תמר. מה קורה כשזה לא הולך לה? ויעזוב בגדו אצלה, וינוס ויצא החוצה. אז הוא ברח ממנה. הוא לא הסכים לשתף פעולה יוסף. מה עושה תמר אז? מה עושה אז אשת פוטיפר? אני צריכה לחשוב, אם הייתה אישה צדיקה, כל בידי שמיים, אני את ההשתדלות עשיתי, נגמר, מה אני יכולה יותר מזה לעשות? היא עושה בדיוק הפוך ממה שעשתה תמר. היא הולכת, ומספרת, אף אחד הרי לא חשד, ואף אחד לא ידע, ואף אחד לא אמר כלום. היא הולכת ומספרת שיוסף עשה מה שהוא לא עשה. תמר, את מה שיהודה עשה, לא הסכימה לספר. מה, היא תבזה מישהו? זו, הוא לא עשה, והיא מספרת שהוא עשה. ולשם שמיים במעשה, שתיהם כיוונו לשם שמיים. חזרנו, זו לשם שמיים, זו לשם שמיים. אני לא יודע, אני לא יודע אם אני בשמיים, אבל איזה מעשה אחד שאני עשיתי בשמיים הכתוב לשם שמיים, חלק, נקי. עליה כתוב, עשתה לשם שמיים. הכוונה שלה, כן, מה שהניע אותה, זה היה לשם שמיים. אבל זה האדם שהוא במרכז, אז זה לא מסתדר לו. וזה תראו אותנו, אנחנו הרבה פעמים מנסים לעשות אפילו משהו טוב, אבל אין לנו שיתוף פעולה, מתחילים להיות אגרסיביים. הלו, צריך להשתולל. רגע, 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 רגע. זה שאתה רוצה, כוונתך רצויה, מעשיך אינם רצויים. ככה לא מתנהגים. אתה יותר מדי, אתה תרגיע. אלה שפל רוח. כל אדם, בפני כל אדם, רבי מאיר אומר, והווה שפל רוח בפני כל אדם. רבי לויטס אומר, איש יבנה, מאוד מאוד הווה שפל רוח. אתם אומרים, זאת תמר, זו אשת יהודה. שתיהם במעשה, בכוונה, לשם שמיים. אבל פה היא ביטלה את עצמה. אז לא, אני לא עוברת על עבירה. זאתי בדיוק את זה עושה הפוך. בדיוק את זה עושה הפוך. בקיצור, מכל מקום שלא ניגע בזה, כן, אם אנשים חושבים, כן, לבוא להזיז, להחזיר ספר למקום, מה אני פה שמש? ההפך, זה מה שיהושע עשה. זה מה שיהושע עשה, בזה הוא זכה להיות, כן, התואר שמוזכר על משה רבנו כמה פעמים, מוזכר גם על יהושע, עבד השם. עבד, עבד זה מילה לא יפה. היום אין עבדים כל כך. אז אנחנו לא יודעים, יש בעולם עבדים, אבל כאילו זו תופעה כאילו לא ידועה. אבל בזמן פעם שהם עבדים, עבד זה היה אדם כאילו כמו סוג ב', זה היה להגיד למשהו עבד, זה לבזות אותו, בזוי הכי גדול שיש. כלום, זה עבד. לעבד אין ניחוס, עבד זה אין לו אבא, אין לו אמא, לא יודעים מי הוא נולד, מה נולד, אין לו כלום, זה לא בן אדם בכלל. כמו בהמה, כמו רכוש של האדון. דבר שהוא זה היה תואר לקרוא למשה רבינו, ויהושע בן נון, עבד השם. כן, כן, כן. עבדי משה מת, כך אמר הקדוש ברוך הוא. עבדי משה, זה התואר הכי גדול, ההפך. כמה שאתה יותר עבד השם, אתה גדול שבענקים.
ככה זה אצל הקדוש ברוך הוא, וככה זה אצלנו, אצל בני האדם. וזה עבודת השם גדולה מאוד. זה עבודת השם גדולה מאוד, זה תופס לנו בכל רגע, בכל שנייה. תעשה את כל הדברים הכי גדולים והכי מרוממים. הכי גדולים והכי מרוממים, ולאף פעם אל תשכח, אל תעשה מעצמך העניין. שפל רוח, שפל רוח. ההפך, השפל רוח ייתן גדלות לכל המעשים שלך, יתברכו בך. אבל אם אתה עושה משהו, ואתה נהיה חלק מהמשהו הזה, דיברנו על זה גם בשיעורים קודמים. אם אתה נהיה חלק מהעניין, לפעמים אדם יכול ללמוד איזה דבר תורה, משהו, הוא מתחיל לרוף על עצמו. תורה אנשים, לומדים תורה. אין בין גן עדן לבין גיהנום, אלא חוט השערה בלבד, דיברנו על זה. זה קרוב מאוד. אדם יכול להיות בתוך הלשם שמיים הגדול ביותר, אשת פוטיפר לשם שמיים מתכוונה. אפשר להבין את זה. לשם שמיים נתכוונה, והיא זכתה על התואר המפוקפק דובה, כן, דוב זה גס וטורף ואוכל, ככה חזל זה הביטוי על דוב. גסה, אישה גסה. במקום אחר, ארורה. ארורה זה ההפך מברוכה. ברוכה זו ארורה. לשם שמיים נתכוונה, זה נראה איזה רבנית גדולה הזאת. אני רוצה להגיד, אבל יש כאלה הרבה אנשים היום שקוראים להם אולי אפילו רבניות או רבנים או אנשים חשובים. אני לא יודע איך, איך בשמיים מסתכלים עליהם, אני לא יודע. כן. לא אנחנו יכולים לשפוט על אף אדם, מי, מה, כמה ולמה. אבל הרצפט כתוב כאן. מי שלא עומד ברצפט הזה, אין בזה סטיות, אין בזה, זה לא יכול להיות אחרת. וכל מי שיש לו עיניים לראות ואוזניים לשמוע, ואיך אומרים, מסתובב וזכה לראות אנשים גדולים מאוד. הדבר הכי בולט היה. לא עשו עניין מעצמם. פשוטים. שיצר בכם כניס, כי צרף, אני הייתי אצל אנשים מהיצר, שטיינמן. אפילו הרב שח. הרב שח, יש כמו סיפורים עליו, פה בישיבה משורה לי, שם לי על הסטנדר, ספר עם אחד, הסתכלתי סיפורים. הוא היה קם מוקדם בבוקר, היה מסדר את הספרים בישיבה. היה קם מוקדם בבוקר, אדם הוא זקן. היה קם מוקדם, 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 כן. הרבה לפני התפילה בישיבה. והוא היה מסדר את הספרים, מסדר, מסדר. הוא לא מוכן בחיים שמישהו יביא לו ספר, הוא לבד לוקח. מה פתאום שמישהו יביא לי ספר? מה פתאום שיביא לי ספר? כן, הוא היה הולך מסדר ספרים. בסוף היום בחורים הולכים, משאירים ספרים על הסטנדרים. הוא אומר, הבוקר הבחורים יגיעו, לא יהיו להם ספרים במקום. וכן הסיפורים לאלפים ורבבות לא עשו עניין מעצמם. מאוד מאוד הווה שפל רוח. בכל מקום שאתה מוצא גדולתו של הקדוש ברוך הוא, שם, שם אתה מוצא את הנתנותו. זה אותה סוגיה. הגדולה נמצאת בשפלות, והפוך. השפלות הכי גדולה נמצאת בגדולה. מי שמגדיל את עצמו הוא הכי שפל שיכול להיות. ומי שהכי מקטין את עצמו הוא הכי גדול שיכול להיות. זה מגדיל אותו. מגדיל אותו, הוא פותח, לא פותח, פותח. כל מה שהוא עושה, הכל מתברך בתוכו. זה מתכון להיות אדם גדול ואדם שלב. זה מתכון לבית טוב, לבית שלב. לחינוך ילדים טוב. לכל מקום שאיפה שלא תהיו. זה מתכון לכל הדברים הכי טובים שבעולם. זה דברים הכי פשוטים, זה א' ב' של היהדות. בכלם, זה היה חינוך לזה. מכרו את הזכויות לעשות טיטו. לעשות ספונג'ה. מכרו את זה, זה היה עולה כסף. מי שאומר, זה רעיון טוב, נחסוך בכל ישיבה, אתה מנקים. לא, אם עושים את זה, זה כבר לא טוב. זה לא חיסכון. לא מתוך חיסכון. לייקר. איך אני יודע שזה לא היה, זה היה שיקול? כי הסבא בעצמו היה עושה את זה. הוא לא השאיר את זה לבחורים על לעשות את זה. הוא בעצמו היה עושה את זה. הוא בעצמו היה עושה את זה. ככה וכן הלאה וכן הלאה. הלוואי, הלוואי, כל אחד שנזכה קצת למשהו, איפשהו, מתוך זה. אמן.